מה משותף למילים האלה? מסירה, מעידה, מניעה, תמריץ, תקדים, תרשים, אסיר, נביא, תלוש. האם אין פועל או שם? בעברית יש מילים שבהקשרים שונים יכולות לשמש גם כפועל וגם כשם. לדוגמה, המילה מעידה במשפט זו הייתה מעידה חד פעמית, משמשת שם עצם. השורש שלה הוא מם עין דלת, והמשקל קטילה. לעומת זאת, במשפט התגובה שלך מעידה על אומץ לב, המילה מעידה היא פועל. השורש הוא עין וו דלת, בבניין יפעיל, זמן הווה וגוף נסתרת. גם את המילה נביא אפשר לנתח בשתי דרכים. בפסוק ולא קם נביא עוד בישראל כמשה, נביא הוא שם עצם. השורש שלו הוא נון בית א' והמשקל קטיל. לעומת זאת, במשפט נביא אתכם למסיבה, נביא הוא פועל. השורש הוא בית ו' א' בבניין יפעיל, זמן עתיד וגוף מדברים. אז איך מזהים מילים שיכולות להיות גם שם וגם פועל? ראשית, נבדוק אם המילה שלפנינו יכולה לשמש פועל בהווה או פועל בעתיד. אחר כך נבדוק אם המילה שקולה באחד המשקלים האלה. קטילה כמו מעידה, תקטיל כמו תמריץ, קטיל כמו נביא, או באחד ממשקלי הבינוני. למשל, מקטיל כמו מכשיר, קוטל כמו אוגר, או קטול כמו תלוש. ולבסוף, נכניס את המילה למשפטים שונים, ונבדוק את חלק הדיבור שלה. למשל, המילה תקדים במשפט זהו תקדים מסוכן, היא שם עצם במשקל תקטיל. אבל במשפט האם תקדים את הפגישה שלנו, היא פועל בעתיד, בבניין יפעיל. אתה תקדים. ועכשיו שאלה בנוסח בחינת הבגרות. לפניכם רשימת מילים. שלוש מן המילים יכולות לשמש גם בתפקיד פועל וגם בתפקיד שם עצם. תוציא, פטפוט, מסירה, מונעת, אסיר, תפקיד. הקיפו אותן, בחרו שתיים מן המילים שיכולות לשמש גם בתפקיד שם עצם וגם בתפקיד פועל, וכתבו את השורש שלהן בכל אחד מהמקרים. בהצלחה!